נלמד איך ננתק ונחבר מגשר וי-פיי למנעול ליינוס 1, ליינוס 2, לא משנה. אז נלך להגדרות של טלפון, נשים וי-פיי על 2.4, שטלפון יהיה מחובר קודם כל. הולכים למנעול, למגשר, מחפשים איפה יש מגשר, נאפס אותו להגדרות יצרן, איפוס, אין מגשר, לא קיים. עכשיו ניקח טלפון עם פלוס, נלחץ על פלוס, סריקה QR של מגשר, נסרוק אותו, יופי. אפליקציה נמצאת במספר סידורי של מגשר, מצא אותו. נעשה המשך, שוב פעם המשך, נלך לפי ההגדרות, נחבר לחשמל, מגשר מעבב, חמש שניות נלחץ על כפתור, אפילו יותר מ5 שניות. עד שמתחיל לעבב, ירוק. נעשה בהתקנה. שואל אותנו איזה מנעול נחבר. נחבר לאופיס ברוך. המשך. אמרנו 2.4, רשת 2.4 שלנו SLI9, נסמן. המשך, הוא רוצה פסוורד, נשים פסוורד וי-פיי, סיסמה. שמנו סיסמה. המשך. מגשר עדיין מעבב, בירוק, מתחיל לחפש אותו. פה מתחבר לווי-פיי של רשת, וזה משדר למנעול גם. שוב פעם נזכיר, למגשר חייב 2.4G. מצא אותו. המשך, בדיקת אותות, המשך, בודק בלוטוס, המשך, בודק חוזק ניתוח רשת אלחוטית, המשך, חייבים לסיים, סיום, ובודקים אם זה קיים. לא רואים אותו, נכון? לא רואים. כל המחשב
מכשירים נלך, הוא נמצא, אבל חייבים להביא אותו למצב. דף הבית, מסמנים כל האביזרים, מסמנים הנה פה מגשר, שמים וי, שמירה, נלך אחורה, הנה הוא נמצא. זה מתחיל להבהב ירוק, או קבוע, או נעלם. ככה מחברים.